התחלנו את הפרק של חובת הלבבות, של חובת התשובה, שער התשובה של האדם שמחויב האדם, כל אדם, לאו דווקא בן אדם רחוק, אדם שחס ושלום אין לו תורה צריך לשוב אל השם בתשובה אלא כל אדם. כל אדם יש לו את החיוב כל יום, כל רגע, לשוב אל השם. ידוע הסיפור של הגאון לפני קרוב לאלף שנה ויותר. ביסעדי הגאון, הגאון עולם, גאון הגאונים, הגאונים בזמן הגאונים, תקופת הגאונים לפני אלף שנה. הגאון, בשביל להודיענו עד כמה אדם צריך לשוב כל יום, לחפש כל מיני דברים, להתחזק מה זה אני לא חזק כל כך. זה אני לא התחזקתי, זה אני לא עשיתי, חבל, אני איבדתי. הגאון, ארבי סעדיה גאון, ידוע הסיפור שלו, הוא היה צריך להיות באיזה מקום, ונסע, וחיפש מקום להתארח, אז ביקש, לא, לא הודיע, לא הודיע את שמו. לא הודיע את שמו בכלל, חיפש מקום איפה להתארח, אמרו לו שיש בן אדם ירא שמיים שהוא מקבל אורחים והוא ירא שמיים בתכלית, מקפיד בכשרות, שיא הקפדה, לא מכניס הביתה. לא, לא, הוא לא אמר מיהו, רק אמר איפה יש בן אדם ירא שמיים שאפשר לי להתארח אצלו וזה. והאדם הזה הירא שמים, קיבל את הגאון, רבי סעדי הגאון, קיבל אותו לביתו, וכיבד אותו כבוד מלכים, אירח אותו, שיא האירוח, זה היה כמה ימים, היה צריך להיות שם באזור לצורך איזה חקירות מסוימות. לאחר שגמר את הכבוד, הודה לו למערכו והכול, אבל לא גילה מיהו, גם הוא לא ידע מי. אמר, תלמיד חכם, יראי שמיים, בא, למה לא נכבד אותו? כשגמר את האירוח בשיא הכבוד, הודה למערכו ויצר ארבי הגאון. אדם שהכיר את ארבי סעדיה גאון, רץ לבית הזה שהוא היה. תגיד, מה עשה אצלך הגאון? הרביס עתיה גאון. מה הרביס עתיה? איזה הרביס עתיה גאון. לא. איזה הרביס עתיה גאון. הרביס עתיה גאון. הנה הוא, מתהלך. זה, אוי ואבוי לי. זה גאון. ידוע, שמי, כל התשובות, כל העולם עומד על תשובותיו, על פסיקותיו. של הגאור בסעדיה גאון. הוא רץ, התנפל לפני הרבינו, התחיל לבכות, בוכה. מה? למה כבודו בוכה? אני, מה, אני לא הודיתי לך מספיק? מה לא הודיתי? מי אני? עפר ואפר. איך זכיתי בכלל שכבודו היה בתוך הבית שלי? מה, ולא ידעתי, ולא כיבדתי אותו כמו כמו בסעדיה הגאון. לא ידעתי, רק עכשיו אני יודע, רבנו ימחה לי וזה, אולי ישוב אליי, אני אכבד אותו כמו שצריך, אני ממש מתנצל, ובוכה, אומר לו, חס ושלום, מה אתה מדבר? כיבדת אותי יותר מה... טוב, מאז חזר ביסעדיה גאון למקום שלו, כל יום תעניות וסיגופים וגלגולי שלג, מה לא היה עושה? על מה? שאלו אותו בצעתי גאון, על מה כבודו עושה את זה? אומר, האדם הזה, המרח שלי, שאירח אותי, הוא לימד אותי פרק בהלכות תשובה שלא ידעתי אותו. מה קרה? כיבדת אותי כמו שצריך, כמו שאתם מכבדים ירי שמיים, אבל לא כיבדתי אותך כמו שעכשיו אני מכיר, אני יודע שזה אתה. עכשיו אני יודע שזה אתה, הכבוד שלך הרבה יותר גדול. איך, איך לא כיבדתי אותך? אומר רבי ישעדי הגאון, כל יום שאני לומד את תורת השם מעמיק בה, אני רואה את גדולת הבורא יתברך עוד יותר. אתמול לא ראיתי ככה. אז אם כן, מה שעבדתי אתמול, את הבורא יתברך, לא עבדתי אותו כמו שצריך, ולכן אני בוכה, ולכן אני מתענה. למה לא עבדתי אותך? איך עבדתי אותך? איך? איך לא ידעתי את גדולתך? כל יום אני רואה את גדולתו של הבורא, כמה הוא גדול, כמה הוא עצום, כמה הוא... אי כמה... אפשר לתאר. ולכן אני מתחתא שאני לא עבדתי אותך, ריבונו של עולם, כמו שהיום אני מכיר. זה גדר של התשובה שאנחנו מצווים, רבותיי. זה לא סתם. תשובה, אה, אתה יודע, אתה מחלל שבת, בן אדם מחלל שבת, ח... או חוזר בתשובה, ברוך השם, יופי, טוב מאוד. לא. אתה, כמה הלכות לא ידעת? כמה דברים על בורא עולם, כמה אתה מעמיק ואתה ואת... רואה את גדולת הבורא בראה. מי שקורא את המדרשים של בראשית, הוא יוצא כמעט מדעתו. איזה מדרשים? איך הבריאה, מי שקורא קצת קטעים של הזוהר הקדוש, איך היבר הקדוש ברוך הוא את הדברים. וואי, מה, ידעת את זה? לא. נו, איך עבדת את הבורא יתברך? עבדת אותו כמו ככה, כמו שכן, השתבח בו, השתבח שמו, יופי. אבל ידעת את גדולתו של הבורא, עכשיו אתה יודע אותו יותר, צריך לעזור בתשובה על מה שאתה... כל יום צריך לחזור בתשובה על, על היום הקודם. וזה בעצם עבודה של האדם. כל ימיו להיות בתשובה, להיות ביראת שמיים, להיות בקדושה, להיות בטהרה ולהתעלות. לא להישאר בדרגה שלו. לא להישאר. ולהכיר את הבורא יתברך יותר. בשביל זה, עם זו יצרתי לי, תהילתי יספרו. בשביל לראות את תהילות השם, לראות את גדולת הבורא יתברך מה רבו מעשיך השם? כולם בחוכמה עשית אתה גודל ואתה רואה את גדולת הבורא יתברך כמה בורא עולם איזה, זה הכל בידך אשר בידך נפש כל חי כל כל חי היתושים הזה הכל הכל וואי איזה חוכמה ואנחנו בסדר, ברוך אתה השם. אנחנו מברכים, ברוך אתה השם. בנוכח, נוכח. אתה רוצה לעשות ככה? אתה רוצה את זה? אתה רוצה... בנוכח. ואומר בביאור מהות התשובה. שטעם התשובה הוא... מה הטעם של התשובה? אומר לנו חובת הלבבות, גם הוא אחד הראשונים. הוא לא האחרון. גם כן, לפני... שש מאות שנה, שבע מאות שנה, גאון, רבנו ברכי, שטעם התשובה הוא התקנת האדם לעבודת הבורא. יתברך, אחר יציאתו ממנה וחטאו בה, והשבת מה שאבד ממנה. תשיב מה שאיבדת. בוא, בוא תשיב, תחזיר את האבדה. אם בעבור, שכלותו באלוקים, הוא היה טיפש. לא ידע מה זה השם יתברך. לא ידע מי זה הקדוש ברוך הוא בכלל. אתה עכשיו יודע? תחזור. תתחיל לעבוד את הבורא יתברך כמו שאתה יודע, ותתחרט על מה שלא ידעת אותו קודם, כמו שרבי די סעדיה גאון כל יום היה עושה תשובה על יום הקודם, כי הקומה, היום אני מכיר. אם בעבור שכל... שכלותו באלוהים בענייני עבודתו, ככה אני עובד, אני חושב את הקדוש ברוך הוא ככה, חשבתי ככה, או שגבר יצרו על שכלו, או להתעלמותו ממה שהוא חייב בו לאלוהים. <coughs> מתעלם האדם, מתעלם. או בעבור התחברותו לחברים רעים, כן, זה גם כן חלק מהדברים שאדם, החברה, מה שכותב הרמב״ם, החברה הרעה, האנשים, הקלוקלים שאדם נמצא בתוכם, לא ייתכן שלא יעבירו אותו. לא ייתכן. אין מציאות, קשה מאוד, תדעו לכם. לכן הרמב״ם כותב אפילו עוד כדי כך דבר נורא ואיום. תברח למדבריות, תברח למדבר, תחיה בתוך מדבר. כדי להתרחק מחברה הרעה, מפני שהחברה הרעה מקלקלת, הורסת את האדם, אדם מצוין. אני רואה אנשים, איזה מצוינים. אני שואל אחר כך, אומרים לו, אתה יודע מי זה? אוי ואבוי, אם תדע מי זה. ירחם רחם. מה אתה מדבר? זה נשמה קדושות איזה? באמת? אבל הוא נמצא עם חברה. הוא בתוך חברה נוראה. והחברה מסיתה אותו. והחברה מדרדרת. הוא לא רוצה. אבל אין מה לעשות. אתה נמצא בתוך חברה כזאת. אתה נמצא בתוך חברה כזאת. היי, היי. מרן, אומרים עליו, היו באים לבית דין. هيو باوت كحسوفات وحتصوفات وكل من اورخودين كم كن باوت ام اورخودين كم كن كمهم كمهم يا عصام كل شيء ربطيح بهم شمر رحم هيو بايم ما مراني يا عسى هيا لوين مستكل لوين مستكل كن ما تدبري ما ترطال دبر وحياة انت في التكييفات كن دبري וככה יושב, כאילו כותב, זה תמיד ספר פתוח לפניו וכותב מה שצריך. מלך ביופיו תחזינה עיניך, מרן חן זכה גם כתוב, ולא תטורו למען תזכרו. אחד אומר אין לי זיכרון, אין לך זיכרון? שמור את העיניים שלך, אין לך זיכרון. למה? כתוב ולא תתורו אחרי לבבכם ואחרי עיניכם למען תזכרו, אז תוכל לזכור את התורה. על ידי זה זוכר לזיכרון לתורה, שומר את העיניים שלו. אז הוא זוכר כל דבר. שם מרחם. אבל זה עבודה, עבודה. אני אומר לכם, רבותיי, זה עבודה, עבודה לעבוד. וגם להיזהר מאוד, חלילה וחס. לא לתקוטט, בלי קטטות, בלי זה. רק אני מדבר את הדברים האלה מכאב לב. כאב שהגענו למצבים כאלה. זה מה אני אגיד לכם? באים לחתונות, באים לחתונות, שם מרחם, באים לחתונות, וואי וואי, שם רחמי שמיים באות לחתונות, נשים, כל אחד, חת... מה את רוצה? בשביל מה את עושה את המעשים הזה, האלה, באיזה, באיזה תלבושות? רחמנא ליצן, רחמנא ליצן. אדרבה, חתונה צריכה לדבש, יפה, לכסות כל הגוף, הכל, לא. אדרבה, כמה שמערימים. ממש, יום אחד באתי לעשות קידושין של, של אחת מהקרובות משפחה. איזה איש אחד, אמרתי, לא יכול, לא יכול. תגידו לה שתרד מהבמה, ת, תרד, שתגידו לה בצורה נעימה, לא חס ושלום, לא בביזיון, לא תגיד פשוט, פה רק האימא, האימא שלה, החתן, האימא שלה, קלה, בבקשה, שתרד שמה. הייתה איזה אחות שלה, לא יודע מה. הוא בא. לא רוצה להגיד לכם, חס ושלום, חצי גוף העניין, כולו, עונו בעירייה, כולו, כולו, עונו, לגמרי. לא יודע, מה רוצים, בשביל מה? אתה צריך לקדש, אתה צריך לברך את השם, ולא יראה בך ערוות דבר שם מאחריך, אסור לברך את הקדוש ברוך הוא. אסור לברך. אם בן אדם עומד לפני זה, אסור לברך, מה יעשה? חמור מאוד הדבר הזה. צריך להחזיר בחזרה את עם ישראל לצניעות שלהם, את בנות ישראל הכשרות. הן כשרות, באמת הן כשרות. פשוט זה רק מודע. אני אמרתי, אני לא מאשים אותם, רק צריך ללמד אותם, לחנך אותם, להדריך אותם, ובעזרת השם, לא ללכת אחרי המודות של הבגדים, מתחדשים כל מיני, כל מיני פריצות של בגדים. אני שאמרתי אורחות פריץ, פריז, כן, כל מיני. הם שם ימצאו את כל המודות האלה של העירום, של חוסר כול, הביאו את כל הטומאה. בנים, פתוחה חטאים אל תובא, יראה את השם בני, והמלך, תמלוך. עם שונים אל תתערב, אל תתערב בתוכם. והיציאה מעבודת הבורא על שני דרכים. אם בעזיבת מה שציווה הבורא יתברך. ציווה שאתה לא מקיים את זה. התעלמותו ממנו. או בעשות מה שהסגיר מעשותו וכיוון בו להמרות. יש, דר... יש דרך שהוא מסכן, הוא מתעלם. <אח> תשמע, זה המצווה. <אח> טוב, וכאילו, אני לא מכיר אותה, אני לא יודע אותה. אי ידיעת החוק. אינה פוטרת מעונש. לא ידעתי, לא ידעתי, חביבי, לך תלמד. אומרים לו, לא ידעת, לך תלמד. תחילת דינו של אדם בעולם הבא, רבותיי, על דברי תורה, שנאמר, פוטר מים ראשית מדון. ראשית דינו של אדם בעולם הבא, קודם כל, תורה. למדת תורה? מה? הוא בכלל לגמרי, הוא יגיד מה? למה? כי כל דבר הוא יגיד לא ידעתי, לא ידעתי, אה, לא ידעתי. העוון הכי גדול זה אי דעת התורה. זה עוון שכלול בו כל העבירות שבתורה. כל העבירות שבתורה כלול באי דעת התורה. אם אדם לא לומד תורה, זה כל העבירות כלולות בזה. לכן העבירה הכי גדולה בעולם הבא זה שאדם לא למד תורה. התרחק מהתורה, לא למד תורה, אז הוא לא יודע כלום. שם מרחם. פעם הייתי אצל איזה משפחה, מסכן, ירישה. כל הבית מלא, שם הוויה ברוך הוא, ירי שמיים, צנועים הכל, אבל מסכנים לא למדו. בר מדינה, פתאום, סתם. אז נכנסתי לטול ידיים במטבח, נכנסתי לשירותים, נכנסתי לטול. באתי יש... יש להם, הייתי מלמד את שני הילדים שלהם בר מצרש תאומים. באתי להיכנס לתור ידם במטבח. מה אני אגיד לכם? אני רואה שהיא לוקחת כבד ומביאה מחבת עם שמן וצולע אותו. זה ירא שמיים. ממש ירא <יירש> שמיים, אנשים. <coughs> <coughs> אני מסתכל, אני אומר לך, גברת, מה זה? <coughs> לא, <coughs> אני, רק צולע. רק צולה. מה זה צולה? את מתגנת. זה לא צליעה, צליעה זה באש. כבד, אסור לבשל אותו, לשים אותו בדבר שם, ה ה הדם שלו מצטבר באיזה מקום. חס ושלום, שצריך שיישפך על האש. אם זה מצטבר, אז הוא חוזר ונבלע, ונבלע, ואתה אוכל דם. אמרו, מה? זה אסור? אמרו לי שצריך כבד לצלות. אני צולע אותו במחבת? צולע אותו במחבת. לא ידע בכלל. למה? חוסר ידיעה. בעלה לא הלך אף פעם לשמוע קצת הלכות. מדברים כשיש הלכות, מדברים הלכות מליחה, הלכות בשר וחלב, הלכות תערבות, כל מיני דבר הלכות, שזה לא הלך. ולכן מסכנה. היא שמעה שרק רק את זה, היא צולעה. את הכבד בתוך המחבת, קומצות אותו על האש, צולעות אותו דם. אוכלים דם, רחמנצה. יש עוד ייסורים גדולים מאוד, שלא הזמן לדבר איתכם עכשיו. אני לא מלמד הלכות עכשיו. שיעור של הלכות, אז אני מדבר על הלכות אבל תדעו, זה חריף מאוד. חריף מאוד. אי דעת התורה זה העוון הכי גדול. שאדם מתעלם לדעת לדעת ללכת שיעורים, הלכות, עוד הלכות, עוד הלכות, עוד הלכות. ושיהיו גם ספרים, יקנה, יגיד, חזר בתשובה, דבר ראשון, שיקנה כמה ספרים של הלכות שבת, הלכות ברכות, הלכות איסור והיתר. כמה ספרים. יש ספרים, ברוך השם, ספרים קלים מאוד, ספרי קיצורים, שאפשר ללמוד מהם, לא, לא בעיון, לא דברים של עיונים, שלדעת, לדעה ישראל, מה יעשה. איך יהיה? מה יעשה בבית שלו? ואם תהיה יציאתו מן העבודה, בעזיבת מה שציווה בורא יתברך לעשותו בלבד, אופן תשובתו מקיצורו יהיה בהשתדלו במעשה הנכון, והתדבקו בגדרי התשובה, אשר אני עתיד לבארם בזה השער. ואם הייתה במה שהזהיר הבורא מעשותו, אופן השגת קיצורו יהיה בהשמרו מחזור קודם כל על אותו מין מעשה שהיה עושה. דבר ראשון, איך כתוב? סור מרע ועשה טוב. אי אפשר להישאר עם עשות הטוב, עם הרע. אתה רוצה קודם כל סור מרע. סלק מעליך את הרע, ואז תתחיל הטוב שאתה עושה, ברוך השם. צדק לבשתי ואלבישני. הצדק בעצמו. התורה, המצוות. הם מלבישים את האדם, זה מלבושים. מה המלבוש של הנשמה בעולם העליון? מה המלבוש שלה? המצוות. מה שישבתי כאן בעולם הזה ועסקתי במצוות התורה ולמדתי, אז זוכי האדם בעולם העליון ילבישו אותו את המצוות ואת התורה הזאת שהוא למד פה בעולם הזה, זה המלבושים. מלבושי יקר ותפארה. ואם הייתה במה שהזהיר הבורא מעשותו, צריך להיזהר לא לחזור חס ושלום על שישתדל לעשות הפקו, להפך. אם יתדבקו בגדרי התשובה ותנאיה אשר אני עתיד לבארם, והדמיון בזה בעניינים הטבעיים. אדם, משל, אומר לנו הרב, אדם שחלק גופו מחמת המזון, אם מפני שנמנע מאכול הוא לא אוכל, חסר לו ויטמין, הוא לא, אין לו, חסר לו, יש לו חוסר בוויטמין C, יש ויטמין D, ויטמין C, ויטמין A, ויטמין, כן, יש כל מיני ויטמינים בגוף. הוא לא אכל איזה מאכלים, לא אכל. האדם הזה, תדעו לכם, אני זוכר שפעם איזה רופא אחד אפילו, עד כדי כך, אמר, היה מישהו שהיה לו סידן בגוף. כי לא אכל לא חלב ולא ביצים, לא היה אוהב ביצים גם כן, אז חייב אותו הרופא לטחון, תשמעו מה שאני אומר לכם, לא היה כנראה התרופות האלה היום של ויטמין C, יש כל מיני ויטמינים, לא היה כל כך, אז חייב אותו הרופא לטחון כהדק היטב את הקליפה של הביצים וכל יום לקחת כפית של זה לבלוע. קליפה של ביצים לטחון, לעשות אותו כמו קמח ולזה. למה? כי חסר לו סידן בגוף. והביצה, ממה, ממה עשויה הקליפה של הביצה? מסידן. שהבצ, התרנגולת, מה היא אוכלת? היא יכולה דברים של סידן. אוכלת אבנים, אוכלת סיד. תראו לפעמים תרנגול פשוט בא לקיר ומנקר ומנקר. ואתה מנקר ותקר. זה טיפש, מנקר מנקר זה הסידן שאני יכול להביא לך ביצים, בלי זה לא יהיה התרנגולת יכולה להביא ביצים ולכן היא אוכלת גם כל מיני צדפים, אוכלים בתוך התערובת של התרנגולת, אתם יודעים, מערבים להם שם כל מיני צדפים, כל מיני, כן, אבנים ויש להם, הקדוש ברוך הוא ברא להם בקיבה שלהם, ברר להם חומר שמתיך <אח> את האבנים, מתיך את האבנים, והופך את זה למה? לסידן, לנוזל, וזה נותן, נות... הסידן הזה הוא לאט לאט על הביצה, על הקליפה של הביצה, שהביצה נמצאת בתוך איזה קליפה, וזה מרקם, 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 עד שהביצה מסתיידת והופכת להיות אתה רואה אותה כולה, זה הקליפה של הבצע. ממה? מהסידן שהתרנגולת אוכלת. העצמות של האדם, העצמות של האדם הן מורכבות מסידן. מאיפה? מאיפה, אם לא, אין לו סידן. אמנם יש בכל בכל פרי, בכל ירק, יש, יש גם סידן. יש גם חומר של סידן, כי סוף סוף הם שואבים את זה מהאדמה. אבל יש, יש לפעמים שלאדם, יש... חוסר עד כדי כך שכל מכה קטנה מסכן הוא נשבר לו, נשבר לו הרגל, נשבר לו היד, נשבר לו האצבע, מה קרה? למה? חסר לו סידן בגוף אז העצמות שלו מסכן רכות <coughs> אין בהן מספיק סידן לחזק אותן אז הרופא מצווה אותו שייקח, יש כל מיני כדורים של סידן אז אותו הדבר אומר לנו הדמיון בזה בעניינים הטבעיים באדם שחלה גופו מחמת המזון אם מפני שמנע מהחול מה שיש בו התמדת בריאותו, הוא צריך, הוא חייב, הוא חייב ויטמין C. זה נגד כל מיני חולאים, נגד כל מיני קור, התקרויות וכדומה, נגיפים שיש, אם יש לו ויטמין C חזק. אז לא, הנגיפים לא, לא מצליחים להשתלט עליו, כי יש לו נוגדנים בגוף שמנגדים אותו, אבל אם אין לו, אז לכן הגוף שלו, ישר מתקרר, למה זה לא מתקרר, זה אתה מתקרר. שמעתי דווקא מישהו שסיפר לי השבוע שמצאו איזה מחקר, עשו איזה מחקר בארצות הברית, מעניין, המחקר הזה, שלקחו בני אדם ושמו להם נגיפים של של קור, של... של התקררות. נגיף. אז יש בני אדם שהם שמחים, יש להם שמחת חיים. שמחים. לקחו אנשים כאלה ולקחו גם אנשים שהם סטטיים כאלה. ככה אלה השמחים, הנגיף לא פעל בהם בכלל. השמחה של הגוף היא מבריחה את הנגיף. אז מצאו, חקרו ככה, מחקר שעשו. ואלה שהם לא כל כך עצובים, אלה הם שמחת חיים, אז על המקום, על המקום הנגיף נתפס בהם. מעניין. שמחה. כי בשמחה תצאו מכל החוליים וכל הדברים. שמחה מוציאה את הכל. כמה אדם צריך להיות שמח. לא, לא לדאוג שום דבר. גם לזרוק על הקדוש ברוך הוא. אש על השם יהבך, הוא יחלק לך. לא, למה עשה לי ככה? למה זה ככה? הכל לטובה, כל דבר, מה שקורה לאדם, הכל רק לטובתו. אין דבר שקורה לאדם, חס ושלום. יש שני סיפורים שראיתי, מעניין, אבל בצורות קצת שונות. מה זה העניין הזה שהכל טובותו של האדם? סיפור, משל, סיפור שסיפר הגאון שעכשיו ההילולה שלו, בעל הדף היומי, רבי מאיר שפירא, ראש ישיבת יחל, ישיבת חכמי לובלין, יחל, ישיבת חכמי לובלין, יחל, כך קראו לה, ישיבת יחל, יחל ישראל לשם, כן, אז הוא סיפר את, ה, את המשל הזה, משל יש, כתוב בתורה שהקדוש ברוך הוא משה רבינו ביקש מהשם, הראה לי נא את כבודך. ריבונו של עון, מה הפירוש הראה לי? אני, אני רוצה ריבונו של עון, תראה לי את כבודך. מה הפירוש כבודך? תראה לי מה את, את כל המהלכים, מהלך שאתה עושה. בה? אומר לו הקדוש ברוך הוא, וראית את אחוריי, ופניי לא יראו. זה לא. אתה יכול לראות רק אחרי. לפני כי הכל משתנה. מה שבן אדם רואה לפני, זה משתנה בכלל. ואז הוא הביא את הסיפור. היה אדם אחד, חיפש עבודה מסכן. חיפש עבודה, מצא איזה בית כנסת גדול, ענק, שזקוקים לשמש. הוא הציע את עצמו להיות שמש של בית הכנסת, קיבלו אותו. משכורת חשובה, טובה, להביא טרף לביתו. והוא גם מסדר את הכיסאות, את הספסלים, אבל הוא היה צריך גם את הקבלות, את הקבלות, לרשום את הקבלות. והוא לא ידע לרשום, אבל הוא אחראי. אז אמר להם, מה הבעיה? יש לי כרית עם דיו, כרית ש... עם דיו, ספוג כזה עם דיו. שם את האצבע שלי, ואני עושה ככה, חותם. כמו פעם היו חותמים ככה. חותם, בא האצבע בגובדל שלו. מה הבעיה? בהתחלה, טוב, השאירו חודש חודשיים על זה. לא, הגבאים שם ישבו, אמרו, זה לא, זה לא מתאים לנו. נותן לו את המשכורת של החודשיים שלו, קראו לו, אמרו לו, תשמע, אתה לא יודע לזה לכתוב, אנחנו מצטערים מאוד, זה לא מתאים לנו, לא מתאים לנו פה. מוציא אותו, הלך מסכים, צריך לחפש. מספר הרב שהוא, פתאום מישהו אמר לו, תשמע, יש איזה יער, יערות, חותכים עצים שם באירופה, עצים יערות עבות, ומוכרים, ויש מישהו שדווקא רצה מישהו שינהל לו קצת את החתיכת העצים, גזימת העצים ולשים אותם ברפסודות, ול... אולי אתה רוצה, אמרנו, פשוט נבילתה בשוקה, אל תצטרך הבריות. אני אלך, עבודה כמובן מפרכת קשה, אבל להביא את הרף לפתור, משכורת חשובה מאוד מאוד, וכל מיני, איך קוראים לזה, דיבידנדים, איך קוראים שנותנים לו בונוסים, שאם תעשה, אז הוא באמת הוא היה ממריץ, וחסך, חסך. חסך. חסך תוך תקופה קצרה, נהיה לו כסף. אמר, מה אני צריך? אני גם אזכיר קצת כמה עצים, אני אעשה. התחיל להזכיר, ולאט לאט, גדל, צמח. הוא התחיל בעצמו לשווק עצים, וזה... שמע, דוכס, בעל היערה. אמר, הוא רצה למכור איזה חצי יערה. שלא אומר, מה יש לי מזה? <אז> מה, אני מרוויח כמה פרוטות של זכירויות? אני אמכור אותו. רצה למכור כמה מיליונים. הוא התחייב. בא לדוכס עם כל הפמליה שלו, יש לו עורכי דין והכול, צריך לקנות חצייה, משהו רציני של כמה מיליונים, ישב שם. והדוכס קיבל אותם בסבר פנים יפות בבקשה, וזה הרעל לו את כל היכולות שלו, שהוא ישלם לו כל הזה, ולשטרות, עכשיו צריך לחתום. לחתום על שטרות, לחתום על זה. הוא לוקח, מוציא את הכרית, כרית, איפה הכרית? מה, אתה רוצה לישון? מה, הכרית, כרית שיש בה את הדיו הזה? והתחיל לחתום, התוכס? הוא אומר לו, למה אתה חותם ככה? הנה, יש לך עט פה, יש לך אידיוט, קח את ה... תכתוב את השם שלך כמו שכולם, כל הסוחרים. אז הוא צוחק, הוא מחייך לו, אומר לו, אדוני התוכס, אני לא למדתי כתיבה, לא יודע לא לכתוב. אתה, הסוחר הגדול, לא יודע לכתוב? הוא אומר, כן, ברוך השם שאני לא יודע לכתוב. מה זה ברוך השם שאתה לא יודע לכתוב? הוא אומר לו, יש לי מזל, אם הייתי יודע לכתוב הייתי נשאר שמש בבית כנסת כל הזמן. זה שאני הצלחתי לזה, כי לא ידעתי לכתוב. אבל הקדוש ברוך הוא. הנה הקדוש ברוך הוא פיטר אותו, מה מה, מה אני עושה, מה יהיה לטובתך? לפעמים מפטר בן אדם והוא גודל, צומח, צומח, הוא נהיה הוא נהיה מנדאמה, הוא בעצמו נהיה מנדאמה. מקודם היה פקיד, אחרי זה אתה מפטר אותו כמו נהיה. לפעמים אתה מפטר בן אדם, זה להפך, זה לטובתו. הוא מתחיל להיות עצמאי, הוא בעצמו מתחיל לגדול ולצמוח, מצוין, טוב מאוד, למה לא? אין שום שום עניין שבן אדם יישאר תמיד ככה קטן, אדרבה. כל, כל עשב הקדוש ברוך הוא מכה עליו ואומר לו, מכה עליו, מה זה מכה עליו? במציאות זה מכה, אבל זה מכה בשביל שיגדל. מכה עליו ואומר לו גדל. המכה היא בעצמה. לפעמים המכה שבן אדם מקבל, זה בעצמו מביא אותו לגדול. כך צריך. אם לא, חס ושלום נשאר ככה. ולפעמים מתנוון. אני אומר, זה סיפור אחד. סיפור שני, מה זה עניין של אמונה, אמונה של צדיקים? היה, יש, זה בדיוק גם כן ההילולה שלו, של הגאון, האדמו"ר הקדוש. סיפרנו עליו, שמרן תמיד היה מספר את הסיפור הזה, סיפרתי את זה במוצאי שבת, אבל יש לי סיפור עליו אחר, משהו עליו, מעליו. סיפור אחד שמרן תמיד רק להספר, שהיה, היה רק לספר, שהיה אדמו"ר קדוש, עכשיו ההילולה שלו גם, רבי ישראל מרוז'ין. הוא היה ענק. גם ברוח קודש, גם ענק, וגם עושר לא יתואר. יותר עשיר מכל השרים של כל הממשלה של הגויים? יותר עשיר. היה הולך עם נעניים של זהב, נעניים מזהב, פשוט מזהב, עד כדי כך. בגדים הכל זהב, ככה, ככה. למה הגויים, השרים היו, זה עשיר, מכבדים, מכבדים <חבדים> אותו. והם לא מסתכלים שהוא אלוק, ברוך הקודש, צדיק, זה לא מסתכלים, הגויים אכפת להם מזה, אבל עושר זה נראה להם לעיניים, אז הוא היה מתנהג ככה, הנהגה שלו, היה לו חסידים, אלפי חסידים, איזה חסיד אחד שכל פעם כשהיה חוזר מרבו, כשהוא הולך לאיזה חג, לרב להיות עם הרב, היה חוזר למשפחה, היה אומר, אני אומר לכם, הרב מלאך, מלאך אלוקים, מלאך, זה לא בן אדם, זה מלאך, מלאך, ממש, אני קורא על מרן, אני אומר לכם, לא מלאך, אלף מלאכים, מיליון מלאכים, מרן, מעל ומעל, מעל מעל דה דה מעל דה מעל כמה שנתאר לעצמנו, מה מרן היה, תרור מה שאנחנו יודעים. ענק, ענק, ענק. תראה לי בן אדם, אני רוצה לראות ילד בגיל חמש יושב, כותב חידושים עצמו, ילד בגיל חמש שנים. בגיל חמש הוא התחיל לעשות חידושים על התורה. בגיל חמש שנים מרן עשה חידושים על התורה. שתדעו, מגיל חמש. יש לו, יש לו... דברים שהוא כתב אותם מגיל חמש עד גיל עשר. תורה, תנ״ך, היה לומד את התנ״ך, וחוזר וחוזר וחוזר, ומתריעות וחידושים שהיו מתחדשים לו, היה כותב אותם. לא זלזל בשום דבר, בחוכמה שלו, לא זלזל, כתב וכתב. <coughs> והכל נמצא במחברות מסודרות, היה מאוד מסודר, מראה סדר שלא להפליא, אין בעולם. טוב. אז הוא היה מספר את הסיפור הזה על בישראל מרוז'ין. אז היה חסיד אחד של בישראל מרוז'ין, שהיה אומר לבנים שלו, למשפחה שלו, זה האדמו"ר, זה מלאך אלוקים. אז היה ילד אחד שם בגיל ארבע, חמש, היה אומר, כל פעם כשאבא שלו היה הולך, זה רחוק מאיפה שהיו גרים. אבא, תיקח אותי, אני... מה אתה רוצה? אני אקח אותך. אבא, אני רוצה אני רוצה לראות. לראות את המלאך. רוצה לראות את המלאך. הוא רוצה לראות מלאך. הוא שמע מה זה מלאך, אז הוא רוצה לראות מלאך. פעם אחת הוא... אין מה לעשות. אשתו אמרה לו, תיקח אותו. אבל דרכים זה קשה וזה... באמת... הסכים לקח אותו, לקח אותו וכשבאו להתברך להיכנס לאדמו"ר, אדמו"ר בית, מלכות, באו להיכנס, נכנסו למקום שלו, פתאום הילד הקטן הזה צועק לאבא שלו, אבא, אמרת לי מה לך לו כנפיים, איפה הכנפיים שלו? צועק ככה לפני האדמו"ר, מה הוא לא מבין? צועק, איפה הכנפיים שלו? אין לו כנפיים שששששששששששששששששששששששששששששששששששששששששששששששששששששששששששששששששששששששששששששששששששששששששששששששששששששששששששששששששששששששששששששששששששששששששששששששששששששששששששששששששששששששששששששששששששששששששששששששששששששששששששששששששששששששששששששששש איפה השש כנפיים לאחד, שש כנפיים לאחד? אבל אתה רוצה לראות את הכנפיים, שש כנפיים? פתח דלת שהם מאחורי הכיסא שלו, ישבו שם שישה בנים שלו, שישבו, למדו, למדו, אמר לו, בני, אתה רואה מותק? זה הכנפיים שלי, אז רק אני שם אותם פה, ככה, אבל זה הכנפיים של המלאך. הכנפיים של האדם זה הבנים שלו שעוסקים בתורה ובקדושה ובטהרה מעלים אותו זה הכנפיים של האדם זה הכנפיים זה אמרתי על מרשי שהשאיר לנו כנפיים ברוך השם הכנפיים שלו סוחים עלינו חוץ מהתורה שלו שהיא מאירת עינינו מאירת עינינו זה אז האדמו"ר הקדוש הזה רבי ישראל מרושין היה אחד מהחסידים שלו, 12 שנה לא היה לו ילדים. פעם אחת אמרה לו אשתו, אני רוצה ללכת איתך לאדמו"ר, יהיה מה ש... <קד> אני לא יכולה, לא יכולה, לא יכולה, התחילה לבקוד בבוכה. אמר לה, מה מדבר, את מדברת? אני הולך איתך ואני נכנס לאדמו"ר, אני, אני הולכת. התחילה לבקוד, אמרה טוב, אם יסכימו, יסכימו, הוא היה מאוד מכובד ומאוד... אז הוא אמר... אמר לו שאשתו, אמרת שהיא תיכנס, תיכנס, תחילה לבכות בחיות, רבנו 12 שנה בלי זה, בית יישאר ככה וזה, תחילה לבכות בחיות, היה ככה, נחמרו רחמה, השנה הזו, עזר השם, תיפקדו, בן זכר, זהו, הלכו הביתה, השתבאו, אותה שנה, אחרי ממש תשעה וחצי, עשרה חודשים, קיבלו בן, העיר. איזה בן, איזה בן, בן, יופי, כזה לא ראו בחיים שלהם. אז הבן, בן פורוס יוסף, הביאו חייכן, יפה תואר ומראה. חייכן, יוסף. וואי, אמרו, <אח> אנחנו צריכים להראות לאדמו"ר הקדוש את <אח> הפרי, פרי שהביא לנו. אנחנו חייבים לקחת אותו <אח> לאדמו"ר. <אח> ואז כעבור איזה ארבעה חמישה חודשים, ארבעה חודשים, אז אמרו, אבל הדרכים מושלגים, שלגים, היו הולכים על ידי מסחלות, מסחלות, אבל אמר, אני חייב, זה לראות את הפרי שאדמו"ר הביא לי, מה? חייב. איזה נשמה קדושה, האציל עליי. אני... אז... עטפו אותו בכל מיני פוחים וסמיכות, השאירו לו רק... שמו אותו ככה ב, בעגלה הזאת שהולכת, מזחילה, מזחילה שזוחלת ב, בזה. והנה הם הולכים ככה, קצת נרדמים, פתאום, והאישה אומרת לבעלה, מעניין, איך התינוק, מה, לא צמא, לא זה, לא שום דבר? לא, לא שמעת את הקול שלו בכלל, לא שמעת את הקול שלו. כנראה גם הוא ישן, טוב נראה אותו, אחרי, מסתכלים, השמיחות בסמיכ... נמצאות, <קקקק> התגלץ', יצא, מהשמ... יצא מהשמיכות ונפל, לא מוצאים אותו, אוי ואבוי, התחילו לצעוק, תפסיקו, בואו, זה, הלו, תצילו, רצו, התחילו לחפש, מה? בשלגים, שלג יורד, איפה למצוא, ילד שיצא מתוך פוחים, מתוך שלג, וואי, אחרי 12 שנה, 13 שנה שקיבלו אותו. איזה, ממש. נא השם הוא שענא, נא השם הוא שענא. רבנו, רבנו, למען השם. אז זה הבאת? הבאת לנו כזה פרי. התחילו, הולכים, הולכים, פתאום, מה הם רואים? בתוך השלג, בתוך הקור. אפילו ימצאו אותו, הוא כבר קפוא. כי כבר לא הרגישו בו בכלל. הוא בלי כלום, בלי השמיכות. רק עם הבגדים שלו, מה, מה ש... פתאום רואים. את התינוק ושני דובים אימים, אימה, ואחד מכאן ואחד מכאן, הם מחממים את האוויר שנמצא התינוק, שני דובים, הם תניהם, אמרו מה נעשה, הם התקרבו, סכנת נפשות, הם התקרבו, כשהדובים ראו שהם מתקרבים, אחורה פני קדימה צעד, ברחו הדובים ליער ומצאו את התינוק. מחייך וזה, מה? דובים! חם! הדובים חיממו אותו, שלחו לו תנורים, חשמליים, פייסדים. וואי. והנה. אז נסעו, הגיעו לאדמו"ר. כשנכנסו לאדמו"ר, שואל אותם האדמו"ר הקדוש בישראל, נו, רק הוא ראה אותם, התחיל לחייך, עוד לא דיברו בכלל שום דבר, הביאו את הפיקדון הזה, נו, ווס מן מיין, מן מיין, מן מיין ברלח? שואל אותו מכבי ביידיש, מה? תגידו, זוקט, זוקט, תגידו, מה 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 עם הדובים שלי ששלחתי טובים? איך הדובים שלי טובים? הבינו שהכל רוח הקודש, הכל זה, הראו לו את הילד, שמחו, אמר להם, תדעו לכם, זה לא היה דובים, לא דובים ולא יער. מה זה היה? זה שני מלאכים מהתפילה ש... שהתפלטתי מעומק הלב על אותו ילד שחס ושלום לא יקפה ולא ילך לאבדון התפלטתי מעומק ליבי ידעתי שאתם מביאים אותו אבל התפלטתי עליו שלא יקפה ולא הרגשתי בושן, לא הרגשתי בושן נפל ומהתפילה וש... נוצרו שני דובים לא שני דופים, זה מלאכים שבאו בדמות דופים כדי לחמם אותו, כדי שישאר חי וקיים. אמונה של צדיקים, אמונה, רבותיי. בא חבקוק, הדור שלנו, דור של אמונה. השם מראה לנו ניסים ונפלאות. תדעו לכם, הכל ניסים, גם התורה בנס. רוצים לעקור אותה. לא יצליחו לעולם לעקור את התורה הקדושה. התורה תישאר לנצח. וזאת התורה ששם משה לפני בני ישראל. אף אחד לא יעקור אותה. יעשו מה שרוצים, אבל התורה לא תעקר לעולם תישאר התורה נצחית. משה רבינו זה נצח. וזה אנחנו צריכים להורות לכולם. תורתנו היא נצחית ותישאר והשם ייתן לכם כל משארותיכם לטובה שיגל אותנו בורא עולם וכבר עם ישראל זקוק לגאולה שלמה בקרוב יהי רצון שנזכה בקרוב לשורו של ש, שופרו של משיח ובעזרת השם בקרוב בקרוב לגאולה שלמה בית מקדשנו ותפרטנו ובשכינת עוזנו בתפארתה